אני הגעתי לנושא הזה, הייתי הרבה שנים באוניברסיטת קליפורניה בברקלי. ובנוסף, היה לי מינוי במנהל עסקים, מינוי בספר המשפטים שם. אבל בנוסף לזה גם הייתי שותף בחברת ייעוץ, שהתחילו שתי קולגות שלי והפכה לחברה בינלאומית משגשגת. אני הייתי אחראי על כל הנושא של המימוני שם, בעיקר הערכת חברות. עשיתי את הערכות הראשונות של חברות סלולר בסוף שנות ה-80 וחברות ביוטק בתחילת שנות ה-90. וכמו שעדנה הזכירה, השטח המרכזי שלי זה מימון חשבונאות, והתברר לי מהר מאוד שהנתונים החשבונאיים, דוחות הכספיים של חברות מפרסמות, חסרי כל ערך להערכת חברות, למדידת ביצוע של חברות, ממש חסרי כל ערך. וכך התחלתי לאט לאט להתמקד. בין שאר הדברים, גם בנושא הזה של intellectual capital, ומדידות, והערכות, ועשיתי גם ייעוצים בעניין הזה. אני אומר מספר מילים. למחקר ופיתוח, לא צריך לומר לכם, יש שילה. המבנה הרבה של צדק כמובן, זה המקור לחדשנות. זה עד כדי כך שיש חברות שמנפחות בדוחות הכספיים את ה-R&D, רק כדי שיראה להם מספר, שיראה למשקיעים ולאחרים מספר גדול של השקעה בחברה או פיתוח. פשוט מכניסים לנושא הזה, לאייטם הזה, בדוח רווח והפסד, כל מיני דברים אחרים שהם למעשה לא מחקר או פיתוח. אבל למרות כל העילה, ואתה רמזת על הדברים האלה, יש גם הרבה בזבוז וניהול משאבים לקוי. אולי בשבילי הדוגמה הקלאסית היא כשלו גרסנר, ה-CEO האגדי של IBM בשנות ה-90, שהקים את החברה הזאת שהייתה על הפנים, כשהוא הגיע אליה בסוף 93 ועשה ממנה שוב את הענקית שהיא הייתה, בשנה הראשונה שלו, 1994, הוא קיצץ את המחקר ופיתוח של IBM ב-30%. וזה כמובן היה גולת הכותרת של IBM, המחקר הפיתוח. אני עבדתי איתם בשנים האלה ותמיד שמעת סיפורים שמקבלים 10 פטנטים ביום, יותר ממרבית המדינות בעולם ביחד וכל זה, ובא האדם הזה קיצץ 30%. וכמובן העיתונים היו מלאים בתחזיות שחורות שהוא עושה את זה אך ורק כדי להגדיל את הרווחים של החברה, הרווחים המדווחים, כי R&D זה הוצאה. מקצץ הוצאה, אתה מגדיל את הרווחים. וכמובן שהוא קיצץ, הוא לא קיצץ ממש בתוכן של R&D, אלא רק בשומן, כי החברה הזו הלכה ופרחה תחתיו. המחיר המניה היה לה פי 10 בתקופתו של IBM. אלא הוא קיצץ פשוט בזבוז, בזבוז טוטלי שהיה שם. מתוך הניסיון שלי, ולכל אחד מכם יותר ניסיון מאשר לי במחקר ופיתוח, המפתח לניהול טוב של מחקר ופיתוח זה מעקב צמוד אחר התשומות והתפוקות של R&D. עשיתי עבודה בנושא, אז עשיתי כמה עבודות, אבל העבודה המקיפה ביותר הייתה לפני כמה שנים לדיופונט, חברת הענף הכימיקלי. ושם הערכתי, עם קבוצה של אנשים, הערכתי לפי בקשתם 3 סוגי מחקר ופיתוח שנעשים במקומות שונים, אחד שמיועד למוצרים חדשים, לפתח מוצרים חדשים, ושניים שמיועדים להקטנת התשומות, ההוצאות, הוצאות ישירות והוצאות עקיפות. והנושא הרביעי שהם הצמידו אליו היה הברנדס, המותגים. כיוון שמרבית המותגים המפורסמים של ניופון, כמו ניילון ולייקרה, כל הדברים המפוארים האלה כבר מזמן הפטנט פג. ויש להם תחרות גדולה עם אחרים, אבל עדיין הם מאמינים שהמותג של ניופון, כשהוא הלייקרה, אפשר לקבל, להוציא עוד קצת כסף.
ועשינו עבודה שלפי בקשתם, כפי שאמרתי, הערכנו ממש את התשואה על דולר שמושקע בכל אחד מארבעת ההשקעות האלה, של שלושה סוגי R&D הברנד, התשואה באחוזים. ואני זוכר שהצגתי את העבודה הזאת לבורד של דיופונט, על הישיבה של יום שלם, ולנושא הזה הם הקצו שעה וחצי, בין אחת לשתיים וחצי. בשבע בערב עוד דנו בנושא הזה, ובשבע אני זוכר, זה היה באיזה קאנטרי קלאב מפואר, בשבע נפתחה הדלת, נכנסו אנשים ואמרו שאי אפשר להמשיך לחמם את ארוחת הערב, היא מתקלקלת לגמרי כבר, צריך להפסיק וזהו. והמסר הראשון בשבילי היה כשישבתי בשולחן עם בצורה לא פורמלית עם הבורדמנבר, והם אמרו לי, ברוך, אתה יודע למה זה כל כך עניין אותנו ולמה דנו בזה כמעט חמש שעות? כי אתה באת אלינו, זה הביטוי שהם השתמשו, אני מתנצל, לא באת אלינו בבולשיט. כל פעם באים אלינו אנשים שאומרים שדיפון צריכה להיות יותר ויותר environmentalist ויותר זה ויותר זה ולצאת מזה. אתה באת עם מספרים. שהתשואה על זה היא 27%, התשואה על זה היא 12%, ולכן האם כדאי להעביר 300 מיליון דולר מכאן לכאן, ומה יהיו ההשלכות? ועם זה אלה דברים שאנחנו יכולים לעבוד איתם. והבנתי את עוצמת חשיבות המדידה מתוך התגובה הזאת של האנשים האלה. המעקב הצמוד הזה של תשומות, תפוקות ולאחר מכן חישוב של ROI, של תשואה על השקעה, מבטיח הקצאת משאבים נאותה, וזה בדיוק מה שהם עשו בחמש השעות האלה שם, הם דיברו על הקצאת משאבים, מה להעביר ממה, מה להגדיל, מה להקטין. הפסקת פרויקטים לא מבטיחים, תמרוץ עובדים, מחלקות שמצליחות לעומת אלה שמצליחות פחות. עכשיו אם אני מגיע לאפליקציה, איך עושים את הדבר הזה, ושוב רק בכמה מילים, את התשומות יחסית קל למדוד, כי זאת החשבונאות מודדת, אבל היא מודדת בצורה מאוד לקויה. אני זוכר שראיתי את המספרים הראשונים שקיבלנו מדיופונט, ראיתי שכל, אנחנו עבדנו על רבעונים, ה-R&D בכל רבעון קופץ, מרבעון לרבעון במספרים גדולים. הבנתי מיד שיש שם משהו לא בסדר, כי R&D זה בדרך כלל הוצאה, אחת ההוצאות הסטייבל ביותר, יציבות ביותר מההוצאות האחרות. ונכנסתי לעובי הקורה, התחלתי לדבר עם אנשים שעושים את זה, ואמרו, זה קופץ מכיוון שאנחנו מעמיסים על זה הוצאות כלליות על ה-R&D. אז יש הוצאות כל ההנהלה של דיופונט, ואת ההוצאות על זה הם עושים הלוקיישן, הם מחלקים בין הדרך. אז אמרתי, אז למה זה כל כך קופץ? גם ההוצאות הכלליות שלכם לא יכולות להשתנות בצורה כל כך גדולה מרבעון. אמרו, לא, זה קופץ מבחינה אחרת. אז הם רק אמרו לי אחר שכבשתי כבר את האמונה שלהם, את האמון שלהם. אמרו לי, זה קופץ מכיוון שההחלטה העיקרית על הקצאת ה-overhead היא החלטה פוליטית. אנחנו מענישים את אלה שיש להם מנהלים חלשים ומרביצים עליהם overhead גבוה ולאחרים overhead פחות, אלה שהם חזקים מבחינה פוליטית, ואתה רואה את התופעה הזאת כאן. אז אפילו שהתשומות הן נרשמות, צריך לנקות את זה בצורה רצינית, לפני שמכניסים את זה לעבודה, צריך אבל להכניס את כל המענקים שמקבלים, כל התשומה הכללית של R&D. התפוקה היא הרבה יותר קשה למדידה, כי החשבונאות לא מודדת תפוקות של R&D, אלא רק את התפוקות הסופיות, כשזה מתחיל להשפיע על מחירות ורווחים. אז יש תפוקות בלתי ישירות כמו פטנטים, והרבה מחקרים מראים שיש קשר ישיר בין מספרי פטנטים שהחברות מקבלות לבין הגידול לאחר מכן במחירות, ברווחים, במחירי מניות, אבל אפשר לעשות הרבה יותר מאשר רק מספרים של פטנטים. יש, זה מדע שלם היום, הערכה של ערך פטנט. לדוגמה, אחד המדדים המובהקים ביותר זה מה שנקרא Forward Citation. כל בקשה לפטנט, כפי שאתם מכירים,
צריכים להזכיר מה שנקרא prior art, על מה מסתמך הפטנט הזה, על, על פטנטים קודמים, על מחקרים מדעיים. אותו דבר קיים גם קדימה, זאת אומרת, ציטוטים בבקשות לפטנטים שבאו אחרי הפטנט שעליו אנחנו מדברים, לפטנט הזה. אם יש לו חשיבות, אם יש לו השפעה על השטח, אז כמובן שהוא מקבל ציטוטים רבים. אם אין לו חשיבות, כמו לכל מחקר מדעי, שאין כל חשיבות, הוא נשכח, אף אחד לא מצטט אותו. וגם על זה יש המון עבודות, והכל רשום, זה עולה קצת כסף, כי חברות מוכרות את זה, אבל זה קל מאוד להשיג. ולי יש עבודות למשל על סך הכל הפטנט פורטפוליו של חברות מוערך לפי ה-forward citation, citation של פטנטים שבאו לאחר מכן לזהו, וזה שוב, יש לזה קשר מאוד חזק לגידול במחירי מניות, מחירות וכך הלאה. זו דוגמה לתפוקה בלתי ישירה, זה עוד לא הדבר הסופי. הדבר הסופי זה כמובן מוצרים חדשים, ומוצרים משופרים, אלה הדברים שעשינו בדיופונט. שם ממש לגבי כל רבעון, היה להם רישום מדויק, ממש מדויק, של מה יצא מהמחקר ופיתוח בכל אחד משלושת הסוגים האלה, לגבי זה, לגבי מוצרים חדשים שיוצרו, לגבי שיפור ניכר, הגדרנו מה זה שיפור ניכר של מוצר, ולאחר מכן תזרים המזומנים. שבדרך כלל הייתה לו פונקציה כזאת של עלייה על פני 3-4 שנים, לאחר מכן דעיכה שנתיים 3, לאחר 7-8 שנים המוצרים שלהם למעשה איבדו כל חשיבות. וכך שהיו לנו תזרימי מזומנים, השקעות, קיבלנו את ה-return on investment בזה. זאת אומרת, המדידה הזאת אפשרית, אפילו אם לא מדויקת. אפילו אם רק מתחילים, עצם ההתחלה של המדידה מכניסה את האנשים לדיסציפלינה שצריך לשים לב לעניין הזה. ואז הנתונים משתפרים ומקבלים תוצאות אמינות יותר וככה. אני אסיים בשתי פונקציות, כי הגישה שלי למחקר ופיתוח היא גישה הוליסטית, גישה כוללנית. הפונקציה החשובה שהיא מאוד מאוד מוזנחת, לפחות במקומות שאני ראיתי, עם מה שאני קורא ה-preservation, השמירה על ה-intellectual capital. זה מוזנח מכיוון שמרבית המאמץ, וזה באופן טבעי, אנשים שעוסקים בעבודת היצרנות הזאת, היא בייצור. לחשוב לאחר מכן איך שומרים על מה שכבר פותח, זה להרבה אנשים יותר כבזבוז זמן. הם רצים הלאה, הם הסוסים הדוהרים למוצרים חדשים, לשירותים חדשים. אני ראיתי מקרים שבהם עורכי דין אמרו לי שכשהם יושבים עם מדענים לכתוב בקשה לפטנט, אז המדענים הם חסרי כל סבלנות, ואומרים שזה סתם בזבוז זמן בשבילם לשבת ולתאר בצורה מאוד מדויקת את כל התכונות. כל הדברים, ואחרי זה הם חוזרים עליהם עם מסמכים שצריך להשלים. תעזבו אותי עם כל הדברים האלה, שהם דברים יותר חשובים לעשות. אז ה-preservation כמובן מתחיל בזה שרושמים פטנטים, ורושמים trademarks בצורה מאוד מאוד מסודרת. לאחר מכן, ההגנה על הקיים. עשיתי עבודה מאוד יפה עם Dow Chemicals, שבאו אליי ואמרו לי שיש להם למעלה מ-1,000 alliances. איך אומרים alliances? שיתופי פעולה. שיתופי פעולה, alliances, joint ventures. ולאחר שנים הם חוששים, הם לא יכולים להוכיח את זה, אבל חוששים שחלק מהשותפים שלהם ב-alliances גונבים להם intellectual capital. כי יש תמיד, בכל אליינס כזה יש ישיבות, יושבים, נפגשים כמה פעמים בשנה, מנהלים מטעם דאו קמיקלס, מנהלים מהשותפים, וכמובן מדברים, וכשמדברים, מספרים כל מיני סיפורים, תמיד שואלים מה אתם עושים, מה הדברים החדשים, מה זה, זה, אז מספרים. מה שעשינו, פיתחנו מיפוי של פטנטים,
פטנטים שאתם כולכם מכירים, לפחות בארצות הברית, משרד הפטנטים בארצות הברית, יש לו סיווג של פטנטים, יש לו אחד מאלף סוגי הפטנטים, לפי סיווגים טכנולוגיים. ולפי הסיווגים האלה פיתחנו מיפוי של הפטנטים של השותפים, הפטנטים של דיופון כמובן זה היה הידוע לנו, ועקבנו לאחר שהתחיל ה-Alliance על התפתחות פטנטים, אתה ממש רואה או רואה את ההתפתחות הטכנולוגית של חברה בצורה כזאת, באיזה שטח הם עוברים לשטח אחר, איזה שטח הם נוטשים, באיזה שטח הם שטחים שהם מצטרפים אליהם. באמת, חלק מהם, ראית, אפשר היה לראות בבירור שיש נטייה לעבור לשטחים מאוד קרובים של דיופונט, שאלה השטחים שבהם הם בעיקר עוסקים, הם לפני זה לא עסקו בזה, אבל פתאום שנה, שנתיים, שלוש לאחר מכן, הם כבר צמודים לדיופונט בשטחים מסוימים. תוצאה מכך הם הפסיקו מספר לא קטן של אליינס, אז פשוט הפסיקו, סגרו את העניין וזהו. לא הלכו למשפטים, אבל הפסיקו את העסק. זאת אומרת, יש כל מיני צעדים מאוד מעניינים לשמור על הקיים, שלדעתי חלק מאוד חשוב של מחקר או פיתוח, והחלק האחרון שאני אזכיר, אני שוב אחזור לגאוסנר עם IBM, כי אני שמעתי, זה פשוט מאנשים שעבדו איתו, ואני עבדתי עם IBM, כשהוא לא בא בטכנולוגיה. הוא היה ה-CEO הראשון של IBM, שלא בא מטכנולוגיה, הוא בא מחברת מזון, ואחרי זה הוא היה ה-CEO של American Express, וגם על זה הביאו ביקורת גדולה שה-IBM נואש, אף אחד מטכנולוגיה לא רוצה לנהל את החברה הזאת יותר, מדבר על 93. לכן היו צריכים לקחת אחד כזה. והדבר הראשון שהוא עשה, הוא ביקר במעבדות הפיתוח של IBM, שיש להם הרבה מעבדות פיתוח, ומאוד מתוחכמות ומשוכללות, ובכל מקום סיפרו לו על הניסים והנפלאות שעושים שם, ועל 10 פטנטים שמקבלים כל יום בממוצע. ואז הוא, עם המוח הפשוט שלו, הוא שאל, מה אנחנו עושים עם כל הפטנטים האלו? מדובר באלפים כל שנה. אז הם אמרו לו, חלק מפתחים, או כמה מפתחים, אמרו, 2-3% מפתחים, ומה עושים השאר? לא עושים שום דבר. ומה זה לא עושים שום דבר? אנחנו השקענו פה מיליוני דולרים כל שנה, לא עושים שום דבר עם הדברים האלה. בקיצור, זה היו ויכוחים ארוכים, והם אמרו שאסור לנו כמובן לתת, להעביר מידע למתחרים, ואתם יודעים, הסיפורים המקובלים האלה. להפחיד כל אחד שמנסה לעשות שינוי. והוא אמר, זה הכל קשקוש, כל פטנט, מעכשיו, כל פטנט שאנחנו לא מפתחים אותו ולא מיועד לפיתוח תוך השנה הקרובה, אני רוצה בחוץ. או למכירה או ל-licensing של זה, ובערך בין רבע ל-30% מההכנסות הנקיות של IBM במכירת אינטלקטואל קפיטל, שאין עליו הוצאות בכלל. אמר לי אחד האנשים ב-IBM, זה זורם from the top line, שזה המכירות, ל-bottom line, בלי הוצאות. כי הם בעיקר, אפילו לגבי זה, בעיקר משתמשים באנשי מחקר ופיתוח שהיו פורשים של IBM, שממש מכירים את המטריה הזאת, הם עבדו עם הדברים האלה. והם שמחים לחזור לעבודה חלקית ב-IBM, והם אלה שעובדים עם עורכי דין ועושים לייסנסים של זה וכל זה. זאת אומרת, האספקט הנוסף של ניהול מחקר ופיתוח, שמה עושים עם כל הידע שלא ממש מפתחים ומוכרים, שתמיד נמצא. לפני שנים רבות יצא הספר יוצא מן הכלל והיה היט בנושא הזה, שנקרא Rembrandts in the Attics. זה ביטוי של אמריקאים, לפעמים מוצאים בעליית הגג, מוצאים רמברנדט פתאום. בזה, וכאלה רמברנדטס יש לכל חברה, בין אם זה פטנט, או בין אם זה ידע שעדיין אפילו לא נרשם עליו פטנט, ואפשר לעשות מזה הרבה מאוד כסף שאחרי זה תומך במחקר הפיתוח המרכזי של החברה. זאת אומרת, הגישה שלי לנושא הזה היא גישה כוללנית כזאת של המדידה ולאחר מכן השמירה וניצול של מה שקיים ולא משתמשים. ואני חושב שזו גישה
היא שימושית למחקר ופיתוח. תודה רבה.